בת, סקוט סאגס, קולינארס נכנס לצבע, גם סורקין. סאגס אומר, אני יכול לבד, פייד אווי, ואכן יכול לבד. שתי נקודות. בואו נראה מה את סקוט סאגס עושה לשלוש, עבירה! שלוש נקודות סקוט סאגס, גם הולך אל הקו לעוד זריקה אחת. סאגס. קולינארס. ג'יימס יאנג על המגרש, ורגס מסירה טובה, הנה השתי נקודות של סאגס. קצת עוצר אולי את הריצה של שופטים פה, בסוף יענישו מישהו על כל הקטנות האלה שהם חצי על הגבול. סקוט סאגס, לשלוש, בום, יש לו! שלוש נקודות. חמש. והסקור, גבוה. גם זה נכנס. סקוט סאגס. סאגס. הוציא את זה ליאנג, צעד אחד ימינה עם השלשה, ג'יימס יאנג ומכונה. סאגס. עוד לא נכנס לעניינים פה. סקוט סאגס, אולי עכשיו? אכן כן. אז מגיע לפיק אנד רול. רוצים לשים אותו על כהן סבן. בסוף שעון, סאגס לוקח את זה לסל. סאגס עם תנועה יפה ואלגנטית, מראה גם את השריר. וורקמן מוציא את זה החוצה. עכשיו סאגס לשלשה שנכנסת. היתרון חוזר למכבי חיפה. טי-ג'יי וויליאמס. פנימה לזק, איזו חסימה של שני שחקנים על זק. עכשיו ורגס במעבר, נותן לסאגס כדי לסיים, והוא עושה את זה. ריצת 6-0 בצד השני. סאגס. צריך לעשות שם נקודות על סגב. סקוט סאגס. סאגס לוקח את השלשה הזאת וקולע אותה! סקוט סאגס! עובר וקולע, סל חשוב של סקוט סאגס שקצת... זה שם את סאגס לשלוש, איזה סל חשוב של סקוט סאגס! סאגס עובר ומסיים בשמאל בקלות. ורגס. איזה כדור, איזה כדור. גרגורי ורגס. קולמן ארס לוורגס. מוציא את זה לסאגס. שלשה שנייה שלו, גם היא נכנסת. הרבה ידיים שם, ובסוף סאגס חוטף. סאגס עם וורקמן במתפרצת. וורקמן מניח שתיים.